ובוקר טוב חברים, כאן עמית גולף. והיום בפעם הראשונה אנחנו נשחק משחק שלם כמו שצריך. אז בואו נתחיל. משחק הגולף הוא משחק פשוט. בסוף כל מה שצריך זה מגרש, דגל, חור, מחבטים, קפה שמש, גובה לנשמה, ואפשר להתחיל. אז איך המשחק בעצם עובד? בכל מגרש תקני יש 18 גומות, 18 חורים, שכל חור מתומחר באיזשהו תקן, או באנגלית פער, שזה אומר כמה חבטות ההמלצה היא לקלוע לתוך החור. הפערים נעים בין 3 מחבטות ל5 חבטות. שאורך של מגרש של 3 חבטות יכול לנוע בין 100 מטר לנגיד 150 מטרים, בעוד שפער 5, תקן 5 יכול להגיע גם ל500 ויותר מטרים. בשביל זה יש לנו את שק המחבטים, שמכיל בתוכו 14 מחבטים עם אורכים שונים. החל מהדרייבר שיכול לחבוט ל-200, 300 מטר, ואז זה הולך ויורד, עד למחבט פאטר, מה שאתם מכירים, כמו במיני גולף, שבעצם טוב לאזורים האלה של ממש לקלוע לחור. ואנחנו כאן במגרש של פער 3, זאת אומרת, כל החורים שאני הולך לנסות היום הם פער 3, ויאללה, בואו נתחיל. אז אנחנו כאן בגולף קיסריה, וכמו שאתם רואים, אנחנו בחור מספר 1. הם גם נתנו שם לכל חור. הגומה הזאת היא אמינות. טוב, אז 59 מטר, אני אבחר במקל שנקרא 9 איירון, כתוב עליו את הספרה 9. מכה בינונית, חלשה אפילו כאן תספיק. אנחנו ננסה כמובן להנחית את הכדור כמה שיותר קרוב אל הדגל, ואולי אפילו נעשה הול אין וואן. יאללה. טוב, עכשיו הבנתי למה קוראים לאמינות. אתם רואים בעצם, אתה לא נוחת על הגרין, על הירוק, הכדור שם מתגלגל לו. המצב לא כזה גרוע. בחרתי כאן מקל פיצ'ינג ווד, קצת קטנה, כמה שאתה קרוב לחור. וואה. ראשון, לפי התקן, אני מבסוט. יאללה, בוא נמשיך. גובה שנייה, 7 מטר, כבוד. טוב, אז יש לי כאן איזושהי חצי הזדמנות לעשות בירדי, בעצם לעשות את זה את החור ב2 מכות ולא ב3. 10-11 מטר. טוב, אנחנו עולים במרחקים, חור מספר 3, 89 מטרים, התמדה. אמרתי שגולף זה משחק קשה מאוד. גומה מספר 4, 80 מטר, העונה לשם יושרה.
אפשר לתת פה צ'יפ קטן, אבל אני מעדיף ללכת על טיפה יותר בטוח. דקה שנייה. יאללה, חור מספר 5, 69 מטר. פשוט תראו את זה. אומייגאד, 2 פיט זה הכל. טוב, מסתבר שבקיסריה לא 4 חורים, נשארנו בעצם רק עם 5. בעצם אנחנו נחזור ונעשה את זה ככה מחדש. אני אשקר לכם, אמינות זה אמינות. כמעט בפריים. טוב היום. יש לנו גרין. טוב, להפתעתי זה היה קצר, אבל לא כזה נורא. יאללה, בואו ננסה לגלגל את זה קרוב. החור הזה קשה לי היום. ננסה לעשות פה איזה פער מהחלומות. יותר חזק. יש לנו כאן איזה 5 פיט. יאללה. כדור נחת ואין איפה שהגלה של שם נגיע לפה. כבר חלש, יאללה בשביל להביא את זה. וואו. אוקיי. נהניתי. אז מה אתם אומרים? מי שרוצה יכול להיכנס לאתר שלי